טור אישי, והפעם הפזמונאי יוסי גיספן. בוקר טוב יוסי. בוקר טוב יואב. על מה אנחנו מדברים הבוקר? מדי פעם אנחנו שומעים ברדיו ובטלוויזיה כל מיני תוכניות נוסטלגיה ודברים שמנציחים שירים ותיקים ישנים. בשנים האחרונות נחשפתי דרך הפייסבוק ובכלל דרך האינטרנט לפעילות מבורכת של הנצחה ותיעוד של יוצרים ישראלים שהיו בעבר כוכבים גדולים, וחלקם כמעט ונשכחו עם הזמן. אחד מהאנשים הבולטים בפעילות הזו הוא בחור צעיר בשם דודי פטימר. אני לא מכיר אותו אישית, אבל אני עוקב אחרי הפעילות שלו, וזה עושה לי טוב על הלב לדעת שיש מישהו שפשוט זוכר את האנשים האלה שעיצבו את פס הקול שלנו, אלה שליוו את הארץ שלנו לאורך השנים, לאורך כל התקופות היפות והפחות יפות. האדם שפשוט הצליח להשתחרר מטבעת הרייטינג ומהמרדף אחרי הפופוליזם, רק כדי להביא כמה רגעי עדנה ונחת לאותם אנשים, אותם מעצבי תרבות. כן, הוא גם חוקר אודותיהם והולך אליהם ומדבר איתם. זה לא רק צילום ורעיון, זה פשוט מחקר ותיעוד, והוא מעלה את כל היצירות הגדולות שלהם והפחות גדולות.